אחות של שוחררה היום בערבות זעומה של 20,000 שקלים. כזכור, בכתב האישום שהוגש נגדה לפני כשבועיים, יוחסו להניע קיום קשרים עם ארגון טרור, הסתה, פעילות נגד ישראל. שלום איציק זוארץ, אנחנו מבינים שזה בהסכמה עם הפרקליטות. נכון, בית משפט השלום בבאר שבע מתיר היום לשחרר את סבאח הנייה, אחותו של ראש הלשכה המדינית של חמאס, אסמאעיל הנייה, למעצר בית, כמו שאמר, תחת ערבות מאוד מאוד לא משמעותית, 10,000 שקלים ועוד 20,000, בוא נאמר 30,000 שקלים. היא גם במצב רפואי לא פשוט, ולכן ניתנו לה לצאת לטיפולים. אבל בשורה התחתונה, אם חשבנו לפני שבועיים, כשהוגש אותו כתב אישום, שהיא תישאר במאסר ממושך, או יותר נכון מעצר עד תום ההליכים, אז שבועיים אחרי הגשת כתב האישום משוחררת לביתה. אני מניח שאתם יכולים לראות עכשיו את התמונות מהמעצר שלה לפני כחודש וחצי, תמונות שבהם אפשר לראות אותה בפנים גלויות. אם אני לא טועה, בפעם ראשונה לא ראינו אותה עד היום בפנים גלויות את סבאח הנייה, כאמור שהואשמה בעבירות של גילוי הזדהות עם ארגון טרור. איציק, שני, משפט אחד. והסתה שהתכתבה הודעות קשות. כן, משפט אחד ברשותך. קודם כל נזכרתי במצבו הרפואי הקשה של אחמד יסין, ששוחרר וחי עוד שנים ארוכות במצב רפואי כל קשה, אז בוא בסימן שאלה כל הדבר הזה. אבל לגבי הכסף שנמצא בבית ומטיל זהב בשווי של מיליון שקלים וערימות של כספים, מה עשו עם זה? מה המשטרה עשתה עם זה? מה הפרקליטות עשתה עם זה? זה כסף שחור? מאיפה הגיע? למה הגיע? מאיפה הכסף הזה? נקי כזה בשטרות של פרוטקשן, מאיפה זה הגיע? ולמי הוא שייך? תראי, במהלך החקירה הסבירה שהכסף וגם אותו מטיל זהב, ראינו את התמונות, ראינו את הכסף המזומן, מאות אלפי שקלים, וגם העלות של אותו מטיל זהב, שייך לבנים, יפה. מאוד. כן, שייך לבנים, שייך לבני משפחה. קראתי את כתב האישום פעמיים לפני כשבועיים, לא מופיעה אפילו מילה אחת על הכספים האלה, מוזר. לא על אותו מטיל זהב. מוזר. זה יצא לחלוטין. בישראל פלקיוסק לא הכניס גם לקופה איזה שני שקלים, פושטים לו את האור, חקירות שבע שנים, 80 עורכי דין. בוכתה כזאת, מילה אחת אין על זה. הצדק פה הוא צריך שיפור לא פחות מהרבה תחומים של החיים שלנו. תראי, בסוף אני יכול עוד לומר לך שאני לא אופתע אם בסופו של דבר, כאשר המשפט הזה יתחיל ונראה את הדיונים, שבסופו של דבר היא תצא בלי כלום. עורכי הדין שלה מכוונים לטעון שאת הדברים האלה היא כתבה בקבוצת הוואטסאפ המשפחתית. הנה לראייה, הפרקליטות מסכימה לשחרר אותה למעצר בית. איציק, פשוט הקו שלך קצת קשה. תודה רבה לך על הדברים האלה. כן. אני אגיד לך, תראה, ניצב אקסול, סליחה. אני אגיד לך מה מפליא אותי. אם הגשתם כתב אישום וסעיפי אישום, יש לכם ראיות. הרי אתה לא מגיש כתב אישום, אין לך ראיות. אם יש לך ראיות וכתב האישום כתוב, לא מבין איך יהיה לך למעצר בית בכלל בעבירות כאלה. זה עבירות שדינם עשרות שנות מאסר בפועל. ואני לא מצליח להבין את הפרקליטות. אם מלכתחילה היה לכם ספק בראיות, אז אין כתב אישום. ולכן לא ברור לי כל האירוע הזה, איך יהיה לך הביתה. ואיפה הכסף? מילא הכסף. לא, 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 זה לא מילא. תראה, הכסף, אני מניח שהוא כרגע מחולט, היא לא קיבלה את הכסף חזרה. לא משנה. לא שאלה. אני מבין את מקור הכסף, מאיפה מקור הכסף? מקור? מה זה מחולט? לכן גם אני אומר, אני לא מצליח להבין איך היא הלכה הביתה אחרי כתב אישום עבירות כאלה חמורות. נבצר מבינתי. אני לא מבין, היו פה מלחמות על נושא הסבירות. בנושא הסבירות סביר מאוד שהגברת הזאת עם אחיה שמחזיק ב-133 חטופים והיה אחראי ישירות לטבח וכו', זה לא שאנחנו עכשיו מוצאים אותה להורג, עוצרים אותה, הכל יסתדר, הכל יתברר, גם ברמה המדינית, גם עם אחיה וגם נשחרר אותה, תחזיק אותה מעצר, זה אירוע הזוי. הם טוענים שהיא חולה כמו אחמד יסין. כן. נטפל כולם בה. חולים, בכלב כולם חולים. קצר, קצר, אנחנו חייבים להתקדם. אני לא אפשר אותה, לשלוף אותה לטיפול בשיפה דרך אגב. אני לא אופתע אם מישהו חשב ששם המשפחה פה זה קשור לזרוע המדינית ולכן זה האנשים המתונים יותר, שאולי זה יהיה סוג של עצם לזרוק לחמאס, ככה נוכל להתקרב, לדבר, אולי זה איזה סוג לא, של תשלום. אל תתפלאי, לא, נשגב לא, מבינתי, זה, פשוט נשגב מבינתי לא מה שקורה פה. למקומות האלה, אתה חושב שאיכפת לו ממנה? לא. על שלושת בנה וגיל בקו. ההבנה, האי-הבנה אצלנו היא הבעיה. מה פתאום, זה לא קשור, לא אי-הבנת המציאות אצלנו היא ארוכת שנים, כמו שאנחנו מתגלחים יום יום על בשרנו.